היום אני אראה לכם איך אני עוצרת ועורכת את הסרטונים שלי. אני אראה לכם את כל השלבים ואת הפעולות העיקריות. השלב הראשון הוא לתכנן. אני מחפשת נושאים לסרטונים. אני קודם כל בודקת ומחפשת נושאים שיעניינו אתכם. לפעמים אני עושה לכם סקר, כמו למשל הסרטון הזה, הוא בעצם נוצר בעקבות סקר. שאמרתם שזה מעניין אתכם. אני מחפשת בגוגל, ביוטיוב עצמו, אני קוראת את התגובות שלכם. לפעמים שולחים לי מייל ויש ביקוש גדול לנושא מסוים. לפעמים יש איזשהו עדכון חשוב שממש רלוונטי לעשות עליו סרטון. יש כל מיני דברים וכל מיני נושאים ורעיונות. ואת כל הנושאים והרעיונות האלו אני כותבת. ואז אני מתחילה לסנן את כל הנושאים. לפעמים יש נושא שממש רציתי לעשות עליו סרטון, ובסוף, מכל מיני סיבות, אני פשוט מוותרת על הרעיון, ואני לא עושה סרטון. אז אני ממש יושבת ובודקת נושא-נושא, רעיון-רעיון, ואני מסדרת לי את זה בצורה מסודרת. אחרי שיש לי רעיון, אני עוברת לשלב השני. אני מכינה את כל החומרים, את כל המידע שאני צריכה בשביל הסרטון. למשל תמונות לשימוש חופשי מהאינטרנט או כל מיני אייקונים. אני מכינה לעצמי גם המון פעמים צילומי מסך. אני מטשטשת את המידע, אני מסמנת על צילומי המסך את כל האזורים וכל הדברים. ואני שמה את הכל בתיקייה. אני עובדת בצורה מאוד מאוד מסודרת. אני אישית כשאני מקליטה, אני פשוט מקליטה ומדברת. אני לא מכינה את הסריטים, אבל אני מאוד ממליצה לכם, זה הטיפ שלי אליכם, דווקא כן לעשות וכן לעבוד עם תסריט. פשוט לכתוב לעצמכם את כל מה שאתם הולכים להגיד. זה לא חייב להיות במחשב, אתם יכולים לכתוב לעצמכם על דף. מניסיון זה מאוד עזר לי בהתחלה, שידעתי בדיוק מה אני הולכת להגיד. ואם לא תסריט, אז לפחות ראשי פרקים בנקודות. וכשהכל מוכן אני יכולה להתחיל להקליט. חשוב להקליט בסביבה שקטה, עד כמה שאפשר. אני מקליטה בעיקר בלילה, כשכולם ישנים, ואין לי רעש, ואני מאוד ממליצה להקליט כשאתם מרוכזים. וחשוב מאוד לזכור ללחוץ על ההקלטה. אתם לא מתארים לעצמכם כמה פשלות היו לי בקטע הזה. הייתי בטוחה ש... לחצתי על ההקלטה והתחלתי לדבר ולהסביר ובסוף שום דבר לא הוקלט. אז חשוב מאוד לוודא שבאמת התחלתם להקליט, אם זה בתוכנת ההקלטה ואם זה במצלמה. אז אחרי שהקלטנו, השלב הבא הוא באמת העריכה עצמה. לפני שאני אכנס לכל הפעולות של איך אני עורכת ומה אני עושה, אני רוצה להמליץ לכם, וזה טיפ נוסף, להתחיל בעריכה כמה שיותר קרוב להקלטה. מיד אחרי שסיימתם את ההקלטה, כי הכל עוד טרי בראש שלכם. אתם זוכרים בדיוק מה עשיתם ומה אמרתם, ויהיה לכם הרבה יותר קל לערוך את זה מיד אחרי שהקלטתם. אז קודם כל, עוד לפני שאני ממש... נכנסת לכל הפעולות של העריכה, אני עושה שמירה בשם. אני שומרת את הפרויקט, את העריכה. ואז אני עושה עריכה גסה. זה אומר שאני מוחקת את כל הקטעים השקטים, את כל הקטעים שלא דיברתי בהם, וגם קטעים שכוללים הפרעות שונות שלא רלוונטיות. יכול להיות שאולי אני קמתי באמצע וסידרתי איזה משהו, יכול להיות שדיברו איתי, יכול להיות שהתעטשתי, השתעלתי. אז את כל הדברים המיותרים האלה אני מוחקת, אני מנקה, אני עושה ניקוי ראשוני. כל הגלים האלו מסמלים את הדיבור שלי. אז כל זה מיותר. זה קטע שקט, קטע מת. אז אני יכולה פשוט לסמן... ולהוריד אותו, למחוק אותו. וככה אני עוברת, אני מסתכלת מהר, אני לא מקשיבה להכל,
אני מעבירה את זה ככה מול העיניים שלי, ואני מחפשת מקומות שקטים, קטעים שקטים, קטעים מיותרים. אחרי שאני מורידה את כל הקטעים האלו, כל מה שהקלטתי כבר מתקצר. הפעולה הבאה שאני עושה, אני מוחקת את כל ההמהומים שלי, את כל ה-א ו-אם וכל הדברים האלו, כי גם זה מיותר. והשלב הבא הוא עריכה שהיא יותר מדויקת. העריכה המדויקת מצריכה ריכוז וסבלנות. אנחנו צריכים להשאיר רק את הקטעים הטובים, הרלוונטיים, כדי שהסרטון שלנו יהיה כמה שיותר ממוקד, ברור ומעניין. ואחרי כל התהליך הזה, חומר הגלם יצטמצם בהרבה, אז לפעמים יש לי הקלטה של שעה, ואני יכולה לקצר את זה ל-10 דקות. אז אחרי שקיצרתי את הכל, אני עוברת לפעולות היותר קלות, הפשוטות יותר. אני מוסיפה טקסט, אני שמה כל מיני אפקטים לפעמים, הנפשות שונות, אני שמה מעברים מתי שאני רוצה. ואז אני מסמנת את כל העריכה, אני עושה קונטרול A, ואני מוסיפה את העיגול הצהוב מסביב לעכבר. זאת אפשרות שיש לי כאן בתוכנה הזאת. ואחרי שיש לי את העיגול הצהוב, רק אז אני עושה את הזום. ואז אני מפעילה עוד פעם את כל העריכה שלי, אני מסתכלת מה יצרתי, אני בודקת את הכל עוד פעם, וכמובן שבין כל הפעולות אני עושה כל פעם שמירה. אני עושה קונטרול S. ובסוף בסוף, אחרי שאני מרוצה מהעריכה שיצרתי, רק אז אני מוסיפה את הלוגו שלי למעלה, ואני שמה אותו לאורך כל העריכה. ואז אני עושה עוד פעם שמירה, אני עושה save, ואז אני עושה את הרינדור הסופי, אני עושה export. אני מאוד מקווה שנהנתם. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לעשות לייק. תודה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.